That's right. But then so look. Yes. Okay. Nice. Extra move. Come on. Unbelievable. Unbelievable. Just unbelievable. Booster ready. All aboard. אל תהרוס לי את האקסטרה מוב, אל תהרוס לי את האקסטרה מוב. למה אתה הורס לי את האקסטרה מוב? God damn it. אין אקטרה מובי מפרק, ככה דוד. יש תלך על משהו צהוב, ואז יש לי אקטרה מובי דוד. לעשות לפחות 400 אם אני רוצה לנצח פה. למה אתה הורס לי את האקסטרה מוב הסגול? היה לי אקסטרה מוב ירוק, חבל, הרסתי. יכולתי להמשיך מלא. מלא יכולתי להמשיך, מלא. חבל, הרסתי לעצמי. ממש אבל הרסתי לעצמי. יכולתי להמשיך עד 500-600. עכשיו כבר לא נותר לי זמן. אולי עוד איזה אקסטרה מוב אפשר? ירוק, צהוב. Tom. בסדר, זה מכובד יחסית לזה שהתחלתי מחורבן. יש לו אדום, ויש לו פרק. מקווה שהוא לא יעשה 200 נקודות, הוא יכול לעשות. זה לא בעיה עם פרק. רילי? אוקיי. זה טוב, התחלה כזה זה טוב. לא יעשה 200 נקודות. טוב, אולי כן, עכשיו קיבל אדום. קיבל עוד אדום, וואי. זהו, עוד 170.
חלק מהזמן הולך שזה טוב. אקסטרה מור, עכשיו אקסטרה מור. וחמישה, צריך שישה. האדומים, בלי אקסטרמור. עוד 100 נקודות, הוא יכול לעשות. יכול לעשות, אבל הזמן נגדו. אין לו זמן, אסור לו לגעת בצהוב, יש לו אקסטרמור. רק לו עוד 3, וזה נגמר. בלי אקסטרמור, נגמר. יש. יש, יש, יש. כחול, אני מתחיל. שיט. שריף, בום. שלושה אדומים, זה כבר לא טוב. אוקיי. אוי ואבוי. אוי ואבוי. יש לו בוסטר. יש לו כחול, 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 הרבה כחולים. שני צבעים. צריך להוריד דווקא צהוב, אין לי צהוב. כתום לא עוזר לי. ירוק לא עושה כלום. ואיך אני עושה כחול? אני לא יכול לעשות כחול. בסה. זה לא טוב לי בכלל. לא טוב לי בכלל. אני יודע אם אני אעשה 400, אני לא אבטר, אבל השאלה אם הוא יעשה 400. אקסטרה מוב. אקסטרה מוב, קאמון. אקסטרה מוב, רייטי. another extra move, yellow. וואו. huge extra move. this is good. yellow. somewhere. green at least do something can oh come on אסלו מה קשור אקסטרה מוב עכשיו משום מקום מה ברק זה לא קשור טוב עושה 400 פתוח Come on, man. Come on. Booster ready. 10 extra move. Damn. All aboard. Extra move.
הבנו, צמצמתי את הפער, אמנם אין לי פרקים, אבל אם איך שהוא מפספס את האקסטרה מובי שלו, אני יכול לנצח. שאלה אם יצאו לי עוד אקסטרה מובי. מה שטוב זה שאני מתחיל את ביסטר בניגוד לקודם. יופי. פיצץ. קיבל שלושה. אני רואה, 106, אני יכול לסגור את זה. שיט. שום דבר, אל תיתן לו אדום. רק לעשות אדום ירוק וזה... אין אקסטרה מוב, זה טוב. אחרון. יפי, הרס. שם, אקסטרה מוב סגול. סוף סוף הוא רע. אין אדומים. נגמר. צריך עוד אקסטרה מובים, חסר לי 140 נקודות בערך לנצח. סגול. אבל סגול עושה לי כלום, כי אין קאובוי, אין קאובוי סגול. היה לי אקסטרה מוב ירוק, אני לא מאמין. יש! איזה מזל, אימא לא. אימא לא, אבל אין לי, יש לי בוסטר. וואו, ניצחתי. איזה מזל. Booster ready. All aboard. Extra move. Booster ready. Extra move. אמור אולי? לא. סבבה. בואו ניקח את הטורניר הזה, רק שלא יסחרבש לי בסוף. כמה, כמה הוא עשה? כמה הוא עשה? רמזי. אוי ואבוי. שיט, אני מפסיד. סגול, יש לי? ירוק לא עוזר לי, אני צריך כתום. ו... נעשה את הירוק הזה. לא סידר לי אקסטרה מוב כחול. Extra move. Booster ready. Opponent's turn. סבא, סבור לשני אלומים. בלי אקסטרה מובים, עשיתי מספיק נקודות בלי פרקים. אקסטרה מוב כחול. Extra move. סידר לו בוסטר, וואו. הוא מפעיל אותו, כל כבוד. כל הכבוד לרמזי. סגול, בום, פיצוץ, נגמר הסיפור. אבל עם כל הכבוד, לי נשאר פקים, לא נשאר פקים וזהו. אז הפער לא כזה גדול. שתי נקודות. למרות שהתחלתי יפה, עם הרבה מאמץ, וקיבל מתנה. אקסטרה מוב ירוק. הרבה הרבה כחולים, היית פוגע בחצי, היה טוב. אין עוד אקסטרה מוב.
אפ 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 מה נלך? סדר לי אקסטרמוב? לא, הרס לי אותו. הכל כתומים. טוב, 180 נקודות עשיתי, זהו. אקסטרמים, יפה. יפה מאוד, well played. פשי, 150, כולם 100 נקודות הפרש. בוא נראה מה עושה. כתומים הוא צריך, קיבל כתומים, רק שלא ייתן לו אקסטרמים משום מקום. אין אקסטרה מוב. אני לא רואה. אם הוא עושה אותי... אנחנו די מאוזנים שנינו. ירוק. ירוק, נגיד. נעשה גול. כמוני כמוני. extra move, yes, extra move. סגול, אין לי באף מקום, איזה באסה. הייתי רוצה סגול. extra move. עם הצהובים זה טוב. סדר לי על הסגול. אל תהרוס מתחת לסגול, להירות. היה לי אקסטרה מוב כתום. אין לי זמן פשוט לחשוב על זה אפילו. אין לי זמן, חייב לפעול. תן לי אקסטרה מוב. סגול, צבע, כלשהו, לא נתן לי, יאללה. סמק. פחות עוד 30 נקודות. סורי, תמחקו את הכללה, זה מאינסטינקט. כתום, נו. וואו, וואו, מלא אדומים, רק לא אקסטרה מוב. אקסטרה מוב סגול. יאללה, תפעיל, תפעיל, אתה לא רואה, לא רואה. צהוב הלך, ירוק עשה. מקווה שלא ינצח אותי, למרות שזה רק 200 נקודות הפרש. הרג אותי, זהו, נגמר לסיפור. אקסטרה מוב ירוק, אקסטרה מוב כחול, היה. קיצור, הרג אותי. יכול להיות שפספסתי מלא דברים, אבל... היה לו עכשיו גם מלא אקסטרה מוב צהוב, ענקי. זהו, כולה עוד 80 נקודות הוא ניצח. כי יאללה, איזה טירוף, איזה ניצחון, כל הכבוד לו. כל הכבוד לו. יש לו פרק, אקסטרה מוב סגול, היה. מדהים, כולה 30 נקודות, נגמר הסיפור. איזה כיף לו, אקסטרה מוב סגול. באמת? טוב, זה קל מהצד. כשזה אתה, אתה קצת יותר לחוץ. נייס.
לג'נדרי, זה לא רע בכלל פרס שני פה. לא רע בכלל, איזה כיף. פצצה. לג'נדרי זה לא רע בכלל. אני אוהב את הפרסים המשניים הללו. זה אחלה באחלה. תודה חברים שהייתם איתי וצפיתם, היה נחמד.